ויגן אקטיב זה פרויקט פורץ דרך. אני לא חושב שהוא נעשה אי פעם בעולם, אבל המנח שלו הוא די פשוט, כן? לרכז את כל המאמצים, המשאבים שלנו, לעשות דברים באמת באמת גדולים שמעולם לא נעשו. המאבק של הקהילה הטבעונית מעלה מאתמול הילוך עם שילוט חוצות שבדרך כלל נשמר לחברות ענק. Holy shit, I'm actually in a cage. What the hell? Oh my god.